זהו כינוס בינלאומי ראשון שעוסק בנושא של לדינו. מאות שנים כתבו באותיות רש"י. בינתיים צומח דור שלא כל כך מסתדר עם האותיות האלה לצערנו. אז גם עברו לשפות לטיניות, לאותיות לטיניות. מה לעשות? לכתוב הלאה באותיות לטיניות, באותיות רש"י ב', אם באותיות לטיניות, איך לכתוב, באיזה הברה, באיזה נוסח, לפי איזה מבטא. זו לא רק שפה, זו גם דרך חיים, וזה גם היסטוריה, וגם דת, וזהו צירוף של כל כך הרבה נושאים, עושר כזה, שזה יהיה אבדון אם זה ילך לאיבוד. Tengo muchos amigos y con ellos muchas veces hablamos en judeo-español. Me envicí mucho de estas personas. Me envicí no solamente la lengua, me envicí lo que es la querencia. אני מתכבד לפתוח את הכינוס הזה, הכינוס הבינלאומי הראשון בנושא של כתב וכתיב ולדינו. זה קונגרס של חילוקי דעות והשקפות שונות. הקונגרס הזה איננו מחליט. זה לא פרלמנט שמחליט, זה לא ממשלה אקזקוטיבית, זה מקום שבו מחליפים דעות זה עם זה, ואולי במשך הדיונים נחליף את הדעות. מי שהייתה לו דעה אחת יחליף אותה בדעה אחרת, אולי גם זה אחרת. על כל פנים זה דיון, אנחנו יודעים מה ההשקפות של רוב המשתתפים, כי כתבו על זה, היו חילופי מכתבים בעיתונים, אבל באופן כזה של דיון וויכוח, אני חושב שזה המעלה הגדולה של הדבר הזה. ננסה לשכנע, כל אחד ינסה לשכנע את הזולת בהשקפתו לגבי הכתב ולדינו, לגבי הכתיב. Cuando el rey Nimrod al campo salía, miraba en el cielo y en la estería, pido luz santa en la ayudaría, que habría de nacer Abraham Avinu. El español no es nuestra lengua, el español es de la lengua de España. El judeo español es otra lengua. Como el español es otra lengua que el latín, como el francés es otra lengua que el latín, etcétera, etcétera, porque todas estas lenguas románicas se hicieron independientes del latín y ya no tienen nada que ver con el latín. El español lo escribe como quiere, el rumano lo escribe como quiere, y nosotros judíos tenemos nuestra independencia, vamos a escribir como queremos. התקופה שניתן לכנותה המוקדמת מתחילה כמובן בספרד. השימוש המוקדם ביותר בקרב יהודים בניב או בניבים רומניים שונים לא הרבה אולי מאלה של שכניהם הלא יהודים. תקופה זו מסתיימת בגירוש היהודים מספרד. בספרד כתבים בשפה רומנית שחיברו יהודים לפטרונים נוצרים כמו אביליה דה לה קאסה דה אלבה נכתבו כמובן באותיות לטיניות, אבל כמו במקרה של טקסטים ערבים שחיברו בספרד יהודים בשביל יהודים,
חומר שנכתב שם בשפה רומנית על ידי יהודים וליד יהודי, נכתב אף הוא באלף בית העברי. Vendremos ahora al sistema de transliteración que adopté en mis escritas, que es el que se emplea en Turquía, menos lo que algunos se trajeron de Israel, de unos cuantos años para aquí. La Y, la Ch y la Sh las troqué para que los ajenos puedan meldarlas, según el uso del inglés, que hoy es la lengua que todos saben y emplean. Este es también el sistema de la revista aquí Yerushalayim, mas todo lo que viene del inglés no nos aconanta a nosotros. הכתיב תמיד מפגר אחרי הדיבור, שהרי הוא מייצג מצב קדום של הלשון, והוא עומס מטענים תרבותיים השייכים למורשת ומטענים אטימולוגיים השייכים לתולדותיה של הלשון. יודעי לדינו בעולם מתמעטים והולכים, בעיקר מפני שהדור הצעיר אינו מונחל שפה זו כשפת אם. אם לא נשכיל להתאחד גם, ואולי בעיקר, בעניין הכתיב, המצב רק יחמיר. המונח לדינו התקבל כשמה של השפה, וזהו כמובן בחירה מוצלחת מאוד, אבל לצורך הדיון הנוכחי אני אקרא לה ספרדית יהודית. על הספרדית היהודית להתכחש למוטיב העברי שבה ולייחודו השמי, כולל ייחוד הכתיב העברי שבו. לשונות אחרות החיות במגע הספרדית הקסטילית, הן בחצי האי האיברי והן באמריקה הלטינית, ידעו לפייס בין מרכיביהם השונים באופן שאינם מתנתקות מן הספרדית הקסטילית, ויחד עם זאת מבטאות באופן מלא את ייחודם. לעניות דעתי אין סיבה שגם הספרדית היהודית לא תעשה זאת. Muchas gracias. יש כמה צדדים לכנס, יש פה ויכוח בין כל מיני מומחים שעוסקים בנושא הזה, ויש קהל גדול של מתעניינים בתחיית השפה והתרבות של הלדינו, וכמובן שהחוקרים מתווכחים ביניהם, והקהל לא תמיד תופס מה זה שייך לבעיות שלהם לדבר בלדינו, ובסופו של דבר יגיעו לאיזה הסכם. Tiene dicho alguno que tú, la cara tuya, la cara, encima, la expresión, si la tomas de un cierto ángulo, pareces a Kemal Pasha Atatürk. A Kemal Pasha Atatürk? Atatürk yo, Moshe Lazar, y tú, Jajam Yerushalmi, te lo estoy diciendo a ti en la cara como un complemento. Que Dios te bendiga. El Dios que me bendiga y te bendiga. Amén. ההתכנסות הזאת היא הוכחה בעצם שיש עיסוק בשנים האחרונות הולך וגדל בתחום לדינו, יש עתיד מחקרי ללדינו, ואנחנו פשוט מנסים לנתב את הכלים ואת הכללים הנכונים כדי לצעוד בשבילים של הדורות הבאים. אנשים שבאים כאן הם אנשי ספרות ואנשי לשון, ואנשים שהם אנשי פולקלור, אנשים שאוספים את הנתונים בשטח ולא רק חוקרים שמתעסקים בטקסטים בלבד, והמפגש הזה והחלפת הדעות האלה, המפגש והחלפת הדעות מאוד חשובים למחקר של הלדינו. אני גם רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת של אירוע כל כך מכובד ותרבותי ומשמעותי, לומר שאנחנו לא מסתפקים בשני החוקים שציינתי, חוק הרשות הלאומית ללדינו וחוק הרשות הלאומית ליידיש, ובימים אלה אנחנו יוזמים חוק תרבות על מנת שכל מוסדות התרבות ופעולות התרבות במדינת ישראל לא יפעלו רק על בסיס וולונטרי. כשהממשלה רוצה היא נותנת,
שהיא לא רוצה, היא לא נותנת, וכוונת החוק להסדיר את הנורמות כדי שהמדינה תסייע ותתמוך מתוך חובת חוק, מתוך כך שכנסת ישראל העמידה את התרבות בכלל ואת התרבות היהודית במעמד ובמקום ראוי ובתשומת לב חשובה מאוד. כמובן שחוק כזה הוא רגיש מאוד וראוי, וכך נעשה, שהוא יחוקק מתוך הבנה והסכמה, ושהוא יהיה חוק שהוא מאחד ולא מפלג. בשבילי ובשביל רבים בארץ הזו, הלדינו היא באמת בראש ובראשונה המוזיקה הנפלאה הזו, שיש בה מלודיות שצובטות את הלב, וכל אחד מתמכר עליהן בשמחה ובהתלהבות. אבל אנחנו יודעים שתרבות הלדינו היא הרבה יותר מאשר השירים הללו בלבד. היא תרבות שצמחה על רקע של חיים מסוימים, של הוויה עשירה, מגוונת, עמוקה, של שירה, של הגות, של מחשבה, של חיים מלאים של עם יהודי שהיה מפוזר באותן ארצות שבהן השפה הזו הייתה שגורה. הלוואי ודוברי עברית יאהבו את העברית כמו שדוברי לדינו אוהבים לדינו ודוברי יידיש אוהבים יידיש. זה לא לדעת את השפה, זה לחיות אותה, לאהוב אותה, זה משהו אמוציונלי מאוד חשוב. קודם כל ניתן ללמד, ויש היום באוניברסיטאות, אוניברסיטת בר אילן, אוניברסיטת ירושלים ואוניברסיטת בן גוריון בנגב, מלמדים לדינו, מלמדים במדרשיית עמליה, אבל אנחנו רוצים ללמד בבתי ספר תיכוניים בכיתות שהם יבחרו בכך, ויש כאלה שרוצים. כדי שהם ילמדו צריך מישהו שילמד. עשינו קורס אחד וקורס שני, עשרות אחדות של מורים לפי מודעה בעיתון שבאו, רואיינו ונבחרו לעבור קורס הכשרה ללמד. בתקווה שהם יגיעו לכך, אז אנחנו באים במגע עם משרד החינוך שיכירו בכך ויתנו אפשרויות לבתי ספר לכמה כיתות. La Torah eligió la dirá con el pan y el queso, yéndose para el meldar, encontróse con un malach. אז המלאך שואל, ¿Ande vas, hijo del Dios? כן, a meldar la ley del Dios. אומר לו, vida que te dé el Dios, a ti y a tu padre y a tu madre y a todos los judíos. וכמובן המילה מלדר, זוהי מילה נפלאה שהיא בעצם כמו מילים אחרות, חלק אינטגרלי של השפה הספרדית היהודית שעוד בטרם הגירוש מתחילה לצמוח. כינוס כזה הוא כינוס מרגש, כשאתה פוגש אנשים שערים לשפה, חרדים לגורלה, מעוניינים בעתיד שלה. זה תמיד מרגש לראות את זה, והקהל מפעם לפעם הולך וגדל. אנחנו היינו רגילים לקהל שבא לשמוע את השירים, את הרומנסות, אבל כאן יושב קהל ומאזין לדיונים אקדמיים, לוויכוחים, ויושב. זה דבר נפלא. קוראים לי מטילדה כהן סרנו, אני גרה בירושלים. אני עוסקת בלדינו כבר 20 שנה, מ-79.
פרסמתי כבר הרבה ספרים של סיפורי עם וגם ספרים אחרים שכתבתי בעצמי. גם עכשיו כתבתי גם שירים למוזיקה ויצאו תקליטורים. עכשיו, זה הספר האחרון שלי. כמו 4 קודמים שלי, הספר הזה הוא קצת שונה מאחרים, הוא קצת יותר רציני. יש בו סיפורי שלמה המלך, סיפורי אליהו הנביא, סיפורים על רבנים ועל מורים, ובסוף יש גם פרק של שירים שכתבתי בעצמי על פי סגנון הרומנסה. ישנם מאות אנשים ממקומות שונים בארץ, אנשי מדע וחוקרים, אוהבי השפה, ילידי השפה, שספגו אותם מחלב עמם, שבאים כאן לחלוק זיכרונות וחוויות ביניהם לבין עצמם. תרגומי הלדינו שהתפרסמו מן המאה ה-16 ואילך למקרא, לפרקי אבות, לסידורים ולמחזורים ולהגדות של פסח, מגלים מגוון של כתבים. כתב עברי מרובע, מנוקד או בלתי מנוקד, כתב ראשי בלתי מנוקד וכתב לטיני. העיסוק הוא בשני כיוונים, בשני אפיקים. האחד הוא באמת מה שמתבצע באוניברסיטאות, והשני מה שמנותב, מה שמוכתב על ידי הכוחות הפעילים בשטח, של אלה שהם מצד אחד צרכני הלדינו ומן הצד השני יצרני הלדינו. זה מעין עיסוק של משק סגור שגם מייצר וגם מוכר וגם קונה את אותם המוצרים, ואנחנו בכל זאת צריכים לנסות לשווק אותם כמה שיותר כלפי חוץ. מדיונים תיאורטיים בתחומים האלה ודאי אי אפשר לענות על השאלות מה אפשר לעשות להחיות את השפה, להורות את השפה, בין אם זה באוניברסיטאות, בין אם זה בבתי ספר תיכוניים וכדומה, ואם בכלל אפשר להחיות שפה. זאת אומרת, כיצד מחיים שפה? היו הרבה ניסיונות של תחיית שפות, אם אנחנו מסתכלים בהיסטוריה, ומעטים מהניסיונות הצליחו. מה יפו דודייך מסניורה פרמוזה? הקרבה אלייך כמו סודש דונוזה. בין שני שדייך ונאורטה סברוזה את עליז קונטוס אמורס. יפה? יוצא מן הכלל, כשאני מצאתי את זה, זה לדינו. מה זה? זה עברית בלדינו בו, ביחד. וזה הכל כתוב באותיות עבריות כמובן. Siguiendo la pensada y el deseo de nuestro amigo Moshe Shaul, según él, se debe de emplear una grafía conforme a la pronunciación empleada, conocida y habituada por el pueblo, y no una grafía a la cual el lector sería extranjero. Estamos de acuerdo con esta manera de pensar, mas sin querer en contradicción, debemos de achetar que si la teoría de Moshe Shaul es lógica, su argumentación es igualmente valible al mismo tiempo para el escritor del judeo español en Turquía. Cuento tenido de la esfera bien ancha de los lectores que tiene afuera de Israel, se puede defender otro tanto la grafía dicha fonética empleada en Turquía para un público que tiene sed igualmente de oír, hablar, oír conferencias, cantes, cuentos en judeo español. Como besar tu cara.
מה שחשוב יותר זה להנחיל לדורות הבאים את ההרגשה ואת התרבות העשירה מאוד שליוותה אותנו במשך מאות בשנים בכל הפזורות של הפלג הספרדי לאחר גירוש ספרד. זאת שפה שלנו שאנחנו גאים בה, וחשוב לנו מאוד שהדורות הבאים ידעו ששפה כזאת חיה, נושמת, נשמה ופעלה במשך הרבה מאוד שנים, ולאורה בעצם צמחו דורות רבים של יהודים שתרמו רבות בשפת הלדינו ובשפה העברית ובשפות האחרות שבהם חיו כמובן ופעלו יוצאי ספרד. וחשוב, כמו שאמרתי, לא כל כך ההווה, כי אם ההנחלה של התרבות לעתיד, לדורות הבאים. הלדינו לא מתה. מה שחשבו כל הזמן, שהלדינו, כמו שאמרו כאן, זה גוסס, זה צריך פיזיותרפיה, זה גמור, זה עוד שנה, שנתיים, זה עוד שנה, זה כבר 30 שנה שאומרים עוד שנה, שנתיים. לא רק שהלדינו לא מתה כשפה, אלא מתחילה את הרנסנס שלה. יש היום באמליה בחורה אתיופית שעשתה בגרות בלדינו וקיבלה את הציון הגבוה ביותר. היא בחורה אתיופית. היא בחיים שלה היא באה לשיעור הזה כי אמרו לה שזה שפה יפה, מעניינת. אז היא באה, למדה, והיא שולטת בלדינו. הכנס הזה דחף דחיפה רצינית למוטיבציה גבוהה יותר ללדינו, לאהבה יותר ללדינו, וגם בין האנשים עצמם זה היה חשוב. Si se trata de escribir el ladino en grafía latinada, es decir, en caracteres del alfabeto latino, para que puedan meldarlo los no israelíes o no judíos, o sin precisar los no conocedores de la aljamía hebraica, la única forma de hacerlo es con una ortografía hispánica. No se me oculta que mi propuesta hispánica choca con otras más o menos sistemáticas, adoptadas y mantenidas con mayor o menor ahínco, algunas de las cuales pueden ser aceptables para estudios lingüísticos de difusión restringida o para, como digo, una difusión en ciertos ámbitos minoritarios. Caben dos posibilidades. La una es indicar la pronunciación mediante, se ha aludido a ello, la adición de puntos y acentos diacríticos en aquellas letras en las que el ladino presenta alguna diferencia significativa de la que tiene en español estándar. La segunda posibilidad de utilización es como presenté en mi comunicación al 6º Congreso de la Asociación Española de Estudios Judíos de Toledo 98, es la de no añadir signos diacríticos a la base gráfica y dejar sin indicar expresamente la pronunciación. Otro principio sobre el cual es basado la grafía, la escritura de aquí Yerushalayim, es que tiene que ser una escritura simple. Y simple cuando digo, no es solo que no tiene muchas reglas de ortografía como el francés o el español mismo, sino simple para escribir. Porque la escritura que nos proposa nuestro amigo Yaakov Hassan, la que proposaba de antes, cuando lo que él llama la escritura normalizada, la grafía normalizada del judeo español, del ladino, es con unos acentos diacríticos que no existen ni en las máquinas de escribir, ni en las computadoras. Ahora en ciertas computadoras existe, pero muy pocas. Y nosotros expliquemos a estas personas, si nosotros adoptamos el sistema desvelopado por Arias Montano, no el que está proposando ahora segundo y del cual también voy a hablar, el original con los acentos diacríticos, los sefaradíes de Israel tendríamos que quedar mudos. No podemos escribir en esta grafía, no hay medio. Quiere decir que si queremos publicar libros de cuentos, si queremos publicar artículos, si queremos publicar poesías, no hay modo. Si queremos publicar libros para el estudio del ladino, con esta grafía no hay modo de hacerlo. El Internet, a mi opinión, es lo que nos va a dar la posibilidad de aunar todas estas personas en lo que hoy se llama comunidad virtual. Quiere decir, mismo si uno está en Los Ángeles, y yo estoy aquí en Yerushalayim, y otro está en París, entre nosotros podemos comunicarnos, hablarnos. Mismo hoy se puede hablar, no escribir solo por internet, hablar y mismo ver la cara. Me dicen, es muy interesante, les gusta, toman placer,
ven que es diferente, que es una lengua de los judíos, es otra lengua. אני מברך את הדור הצעיר שבא ונוכח לי כאן, ואני מקווה שבעקבותיה יבואו עוד כמה צעירים ויהיו נוכחים במושבים האלה. במסגרת מפעלי האיסוף, הרישום והקטלוג הממוחשב של תרבות הלדינו מנוהלים במכון מעלה אדומים לתיעוד השפה האספניולית ותרבותה שני בסיסי נתונים ממוחשבים המבוססים על חומר שלוקט על ידי עמותת ספרד ממדענים, אינפורמנטים, יוצאי קהילות שונות דוברות ספרדית יהודית, אספניולית וחקיתיה או לדינו. בסיס הנתונים הראשון מכיל 2,884 שירים, רומנסות, קנטיגס, קופלס, פיוטים ואחרים. בסיס הנתונים השני מכיל למעלה מ6,000 פתגמים, רפרנס, אשר נרשמו רובם לפני 10-15 שנים בידי מדענים שונים. המיוחד באוסף הזה, אוסף הפתגמים, בין 6,000 הפתגמים, הוא בכך שהחומר נרשם בידי המדענים בעצמם, בכתב יד או במכונת כתיבה, ומשום כך הוא משקף את אופן הכתיבה הנקוט בידיו של כל מדען. בסיס הנתונים שלנו משמר את הכתיב המקורי הזה, ולצידו נרשמו בו תעתיקים בכתיב עברי סטנדרטי של לדינו כנהוג בדורות האחרונים, ובכתב לטיני הכתיב של הקיא ירושלים. התעתיקים האלה מביאים להאחדה וליצירת בסיס משותף המאפשר חקר משווה של הפתגמים. ב1 למרץ 1998 החל פרויקט של רישום ביבליוגרפי של דפוסי לדינו. פרויקט זה מתבצע במסגרת מפעל הביבליוגרפיה העברית בירושלים וממומן על ידי הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. לכאורה אין לשאלת הכתיב של הלדינו נושא הכנס שלנו ולרישום הביבליוגרפי שום קשר מהותי. לדעתי שאלה זו, נושא הכנס, תהיה מעשית רק במידה, וזו התלבטות שלי אישית ולא צריכה להיות רק שלי אלא גם של כל הנוכחים כאן, רק במידה ונחליט שחשוב להוסיף כותר נוסף ברישומי הספרים בלדינו שנתפסו הן באותיות עבריות והן באותיות הלטיניות. אנחנו נוכחים לדעת שהלדינו עדיין שפה חיה. רבים עדיין מדברים את השפה, ואני יכול לומר שבאירוע שקיימנו בשבוע שעבר של מועדון תרבות הלדינו בירושלים נוכחו למעלה מ300 איש, כאשר כולם עדיין זוכרים את השפה, מדברים בשפה ושרים את השפה. הכינוס הזה רק יכול לתת תנופה הרבה יותר ממשית לכך שציבור יותר רחב יתקרב לשפה, וכמובן, כפי שאנחנו רואים בכינוסים אחרים, דור צעיר בא ומתקרב ורוצה להיות נוכח באירועים האלה. כך אני מקווה שלאחר הכינוס הזה ולאחר העדים שיהיו מהכינוס הזה, אנחנו נראה דור צעיר נמשך. ייחודו של מושב זה שהוא עוסק במסורות שבעל פה, מוזיקה, ספרות, אגדות, מעשיות, שירים, פתגמים, סיפורים אישיים, מנהגים, אמונות, כל אלה חומרים המגדירים את מדע הפולקלור. המסורות שבעל פה, בשונה מטקסטים כתובים, הן דינמיות, הן משתנות, הן נוצרות מחדש כל הזמן, גם היום. הן משקפות את הכאן ואת העכשיו של הקבוצה הדוברת. בתחום מחקר המסורת שבעל פה של רפרטואר פואטי מוזיקלי, אנו מתמודדים שוב ושוב בשאלת רישום ההקלטות. אלא שבמקרה של הרפרטואר הספרדי, השאלה מסובכת יותר, כיוון שהם גם שיקולים נוספים, אידיאולוגיים, כפי ששמענו עכשיו מפי תמר כבר את ההיבט הזה, אלו משפיעים על בחירת שיטת הרישום. לא יהיה מנוס מלקבוע לפרסומי הרשות ללדינו שיטה מוסכמת לרישום אשר מחד לא תתכחש ליסוד הקסטיליאני של השפה, ומאידך
תתחשב בכלל הקוראים, כל אוהבי המסורת השירה הזאת של התרבות היהודית של הספרדים באשר הם שם. Un famoso proverbio latino dice verba volant scripta manent. Y esta es en realidad el moto que está guiando en nuestro labor de búsqueda, registración, transcripción y documentación de las tradiciones judeo-españolas ladino, orales, que en estos últimos tiempos está tomando siempre más el nombre de recuperación de la memoria. El punto final, que está siempre delante del que se ocupa de literatura oral y de folclore, es de poder tramandar esta importante herencia de la manera más fiel posible a las próximas generaciones. Para que lo escrito sea fiel al oral, que es la lengua denga viva, se debe pensar bien a qué grafía usar, haciendo el laboro de notación y de transcripción del material folclórico de las casetas audio y video. Es un tema de discusión entre algunas personas y yo no traigo aquí cosas para decidir, solamente una cosa, que autoricen al comité ejecutivo, Executive Committee Vad Menahel, de la Autoridad Nacional. Tenemos un comité de 7 personas, 7 miembros del Consejo de la Autoridad Nacional, es comité ejecutivo, que nos permitan, que nos autoricen discutir este tema y ver manera y cómo consultar y revisar otra vez todo lo que se había aceptado ya años. Cada uno, es verdad que cada uno es esclavo de su tradición, de su experiencia, está bien, pero puede ser que podemos cambiar, trocar algunas cosas para que nos acerquemos. Delante del Rey León salió Ximena una tarde, demandando iba justicia por la muerte de su padre. Justicia, Señor, justicia, si me la queréis dar. Cada día que amanece veo al que mató a mi padre. Árboles lloran por lluvias y montañas por aires, así lloran los mis ojos por ti, querida amante. A la 1 yo nací, a las 2 me engrandecí, a las 3 tenía amante, a las 4 me casí con un amor. Oye, millo, castiguero de tu padre, y no dejes ley de tu madre, porque se alargarán tus días sobre la tierra que Adonai tu Dios da a ti. במסגרת כנס החוקרים הבינלאומי של הכתב והכתיב בלדינו התכנסנו כאן ביד ושם באתר בקעת הקהילות בהן היו יהודים ספרדיים להזכרה ולתפילה לזכר קהילות ישראל שנכחדו בשואה. בשעה שאני עומד כאן, ממש עכשיו, נמצא אבי, חיים רפאל, יליד סלוניקי, בלוויית אמי, אסתר לבית ביוונטי, ילידת קורפו, על האדמה המקוללת ההיא. למעלה מ-200 תלמידים מקריות שבצפון הארץ נמצאים שם איתם באושוויץ. עכשיו, כעת חיה. אבא יצא לשם כדי לספר את סיפורם של היהודים הספרדים
שנכחדו בשואה, כדי לומר בשפה ברורה, גם אנחנו היינו שם. גם אותנו הביאו אל תוככי הגיהנום. הרשות הלאומית ללדינו קיימת כשנתיים. ואנחנו רואים בזה, זה לא גולת כותרת, אבל בכל זאת, אנחנו יוצאים מישראל אל העולם הרחב, ומזמינים אנשים מבחוץ, ואני מקווה שזה יהיה כהדים הלאה. זה לא גמר דיון, אלא התחלה של דיון. En fin de 2 minutos, el pájaro voló. En fin de 2 minutos, el pájaro voló. El pájaro volando, mi corazón llorando, que niño esperando, sin tener piedad.